אז שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו מתחילים היום בסדרת שיעורים שנקראת עיונים במזמורי תהילים. עכשיו, ספר תהילים הוא ספר שיש לו גורל מיוחד, אפילו משונה, בהיסטוריה היהודית. הוא נמצא במובנים מסוימים בשני הקצוות של עולם לימוד התורה. מצד אחד, זה כנראה הספר הכי נקרא בתנ"ך ובפער מכל ספר אחר. יש להניח שבשנה הזאת לבד, אם לא אתם, הרי מבני ביתכם סיימו את ספר תהילים פעמים הרבה לצורך כזה או לצורך אחר, ומה נעשה, ההיסטוריה היהודית מזמנת לנו לא מעט צרות, לא מעט הזדמנויות שבהם ספר תהילים צריך להיקרא ולהיאמר. אם תשאל בן אדם כמה פעמים הוא סיים, לא יודע מה, את ספר עזרא למשל, או בוא ניקח ספר לא מאתגר לסיים כמו עובדיה, אז אם הוא לא מגיע להפטרה הנכונה בבית הכנסת, לא בטח הוא שם לב אפילו שסיים את עובדיה פעמים בחייו, זה לא הרבה, אבל ספר תהילים זה בדרך כלל ספר שקוראים אותו לא מעט מכריכה לכריכה, חלקים עצומים ממנו נמצאים בתוך סידור התפילה שלנו. יש לא מעט מזמורים שמשוקעים בתפילות השונות, בתפילת יום חול, בפסוקי דזמרה ובתפילת השבת, אפילו הרבה יותר, ותפילת החגים. במובן הזה, זה הספר הכי מצליח בתנ"ך. באיזה מובן הוא נמצא בצד השני לגמרי? במובן של הלימוד. כי למרות שכולם קוראים את ספר תהילים, כמעט אף אחד בעם ישראל לא רגיל, אני מגזים קצת, אבל רק בשביל הרטוריקה, כמעט אף אחד בעם ישראל לא רגיל ללמוד אותו. עכשיו, לא רגיל ללמוד אותו, אני מתכוון אפילו ברמה הכי בסיסית, שבה אתה אומר שיר המעלות יום יום בתפילתך, ואז שואלים אותך מה המזמור אומר, ואז אתה נעצר רגע, ואז אתה פתאום, אתה אולי יודע מה הוא אומר, אבל כאילו היית צריך להגיד אותו לעצמך עוד פעם. לא היית צריך לפתוח ספר, כי אתה יודע אותו על פה, ולמרות שאתה יודע אותו על פה, לא היה לך אפילו מושג קלוש מה הוא אומר. עכשיו, כל מה שהיית צריך לעשות זה לקרוא אותו, אבל אנחנו יודעים אותו על פה ולא קוראים אותו. בואו ניתן לכם דוגמה אולי מתחום אחר. נניח שהייתי עושה פה פוחן פתע ומבקש, כתבו לי את קורבנות השבת. אני מניח שיש חלק מהיושבים פה שהיו כותבים בקלות, אבל אולי אחד או שניים בודדים, גם אם חייהם היו תלויים בזה, היו מתקשים למרות שקורבנות השבת חשובים וקדושים לנו מאוד. אבל אז הייתי אומר להם, רגע שנייה, וביום וביום, פתאום מתברר שהבן אדם יודע, ביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים, שני עשרונים סולת, מלחה ולא... זה קטע, כי אנחנו כן יודעים את הקורבנות של השבת, בעל פה. רק אנחנו לא יודעים שאנחנו יודעים את הקורבנות של השבת. כי אנחנו משננים את זה, וזה נקלט דרך השינון, אבל זה לא עובר אף פעם דרך השלב של ההבנה. ומזמורי תהילים כאילו יושבים על המשבצת הזאת, שבה אנחנו מכירים פרקים שלמים מתהילים בעל פה. לא מעט, ממש לא מעט. יותר פרקים בעל פה מכל ספר אחר בתנ"ך בפער, שזה לא חוכמה, כי יש בספר תהילים לפי המספר המקובל 150 פרקים. אז אתה יכול להכיר יותר פרקים בעל פה ממה שיש בספר שמואל אפילו, ואתה אומר שזה מאתגר, כי... יש די הרבה פרקים, אבל ועדיין באחוזים להכיר אחוז לא גדול מהספר. אז אני רוצה השנה שנלמד את מזמורי תהילים שנמצאים לפנינו. עכשיו, ללמוד, יש לו קודם כל את הרמה המאוד מאוד טכנית של להבין מה אומרות המילים ומה אומרים המשפטים, וזה שהם אומרים משהו בכלל זה לא דבר מובן מאליו, כי מבחינת מי שקורא תהילים הרבה פעמים הכל נשמע כאילו הוא אומר אותו דבר, הכל כאשר לכל, כי לכולם יש את אותה מנגינה, זה בכלל לא אכפת לך אם אתה קורא פסוק כמו בוא נחשוב ככה לזה פסוק נורא והיום, נו מי יזמן לנו
אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט, אל גיני אויבך ימיים ונשנך נסורות, על עמך ירים וסוד מתייצו על צפוניך. זה מה אתה קורא, אמרו לכו נחידה מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, ואתה יכול להמשיך לך, עודך על כינורות נפלאתי, נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד. והדמעות עולות באותה קלות, זה לא משנה כל כך. שהפסוק האחד אומר, כן, על זה שעליך ברית יכרותו, כל הגויים קמים עלינו, והפסוק השני אומר עודך, על כינורות נפלאתי, נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד, זה הכל אותו דבר, כי הכל נאמר באותה מנגינה. ואנשים יושבים וקוראים בדמעות, הללויה, עודה, אדוני, בכל לבב, בסוד ישרים וידם, אתה אומר, זה לא בדמעות, אתה מבין, כאילו, שזה לא בדיוק הסיטואציה שאתה נמצא בה, אבל לא, הוא לא מבין, כי כל מזמורי תהילים לא אומרים כלום, הם כולם רק דברים שאומרים כשאתה צריך להתפלל. וזה מגיע לקיצונות באיזושהי סגולה שמיוסדת על תהילים, אני אספר לכם שאני נתקלתי בה לראשונה, חלק אולי מכירים אותה וגם את מקורה, שלא נדבר עליו עכשיו בכוונה, אבל יש איזשהו מנהג מסוים, כשאדם נמצא באיזושהי צרה גדולה, אז יש ספר תהילים שהוא מפורק באופן הבא. לקחו את כל הפסוקים, פרקו אותם לפי האות הראשונה שלהם, וסידרו אותם מחדש לפי סדר א'-ב', כל הפסוקים של האות א', כל הפסוקים של האות ב', כל הפסוקים של האות ג', ואז אתה יכול לנהוג אותו מנהג שנוהגים למשל עם מזמור קי"ט. אתם יודעים שמזמור קי"ט הוא בעצם מזמור א'-ב' כפול 8. ואז למשל אם אתם מגיעים להזכרה או משהו כזה, אז מקובל את שמו של הנפטר וכן הלאה, אז שאומרים לפי האותיות של השם שלו. אז זה הפך להיות שכל ספר תהילים הוא כזה. אני פעם, כשאחי הקטן, זכרו לברכה שנפטר, היה כבר במצב לא טוב, ואז התכנסה המשפחה, וזה היה הלב של אירוע התפילה, וממש קראתי את זה באמת בסבל. למה? בגלל שהפסוקים לא התחברו לי. כלומר, לא היה שום קשר בין משפט למשפט, חוץ מאשר העובדה הפשוטה שזה באות א', וזה באות א', וזה באות א', וכאילו נוצרו צרימות בלתי נתפסות. עכשיו, למה זה הפריע לי? למה זה לא הפריע לאף אחד אחר? כי אני הנחתי את ההנחה הטיפשית שאמור להיות קשר בין פסוק לפסוק. אם אף אחד מהפסוקים במילה לא אומר שום דבר, או הם אומרים את כל הסודות שבעולם, לא משנה, לכו אל האינסוף, יודיף מאשר אל האינסוף. אז מה זה משנה? כאילו, זה לא שאנחנו יודעים מה הקשר בין הפסוק הראשון לפסוק השני סתם ככה. אז לפחות פה זה לפי א' ב', זה סגולה הרבה יותר טובה. נכון, כלומר, מה שבעצם קורה זה שספר תהילים לגמרי נמצא בתוך המרחב של השימוש הליטורגי, מה שמכנים, כלומר, כחלק מתפילה, אבל אפילו לא כבונה אב לתפילה בעולם של ימינו, אלא כמילים, כמשפטים, כמזמורים שאומרים בתפילה. שוב, אני אתן דוגמה מלפני הרבה שנים, שהייתי באיזה מוסד תורני מסוים, לא משנה, שהיה את הצונמי שגרם לאבדות איומות בנפש לפני 20 שנה בערך, אני לא זוכר בדיוק, והם החליטו להוסיף לתפילה מזמורי תהילים להצלתם של כל מי שזקוקים לזה, וזה היה מחווה מאוד יפה, אבל הם הוסיפו מזמור שסופו, כן, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו, למשל. זאת אומרת, אתה רוצה להגיד, לא צריך להתפלל רק על זה שהשם הוא אלוהי ישראל. אתה רוצה להתפלל על זה שהשם בתור אלוהי העולם כולו, דואג לכל העולם כולו. למה לא נגיד לדפדף בספר תהילים ולמצוא מזמור שאומר, השם הוא האלוהים של העולם כולו, כל בשר פונה להשם ומתפלל לה וכן הלאה, כמו שיש כמה מזמורים כאלה. התשובה פשוטה היא שזה לא עלה על דעתם שמה שמתפללים צריך להתאים למה שהם רוצים להגיד. רצו לומר, אנחנו אומרים תהילים, גם בשביל צרה של נוכרים, כי גם זה קרוב מאוד לליבן. אז מה שאני עומד לעשות, לנסות לעשות, זה ללמוד מזמורי תהילים באופן כזה שאחרי שנקרא אותם, תהיה להם משמעות, ויכול להיות שזה גם יקלקל לכם מזמורים אחרים, שאתם פתאום תצטרכו לנסות להבין מה הם אומרים, כי ברגע שאתה מתרגל שלזה של דברים יש משמעות, זה יותר קשה סתם להחליק על פני, לא בלתי אפשרי, יש העצלות היא כישרון מופלא, אתה יכול להחליק על פני, יש דברים מסוים בתפילה שאני כבר עשרות שנים אומר לעצמי, מעניין פעם לבדוק
מה המקור ל. אני נזכר בזה, נגיד, לא יודע, אבל זה משהו בתפילת ראש השנה, שאתה אומר, אני לא יודע מאיפה זה בא, בדיוק מה המשמעות של זה, ואני נזכר בזה פעם בשנה. לא בודק, אבל נזכר. בסדר, זה יכול להיות, אל תדאגו. יכול להיות שהכל יישאר כמו שהוא. עכשיו, בשביל לעשות את הדבר הזה, אנחנו נצטרך בכל מזמור להשקיע הרבה מאוד מאמץ טכני. ואני מראש מתנצל על זה, כי אי אפשר לדבר על המשמעות של המזמור בלי להבין את המילים והמשפטים, כי בכל טקסט, בוודאי בטקסט תנכי, בוודאי בשיר תנכי, ותהילים הוא שיר מבחינת הז'אנר שלו, לכל מילה יש משמעות בתוך המהלך שמנסים להעביר. אבל מי שכבר יצא להם לשמוע אותי בעבר, אני מקווה שיודעים שבסופו של דבר זה תמיד אמור להגיע לאן שהוא שבו המאמץ אמור להיות משתלם. כלומר, זה לא עומד לייצר ברמה של עיסוק טכני במילים. בסופו של דבר אני מקווה, אם תנו לי קרדיט קצת וצ'אנס קצת ולא תרדמו מיד כשנתחיל לדבר על השאלה מה זה אורי ומה זה אישי, אז שהדברים יהפכו להיות בסופו של דבר חלק מאיזשהו שלם גדול ובעל משמעות. אנחנו לא נלמד את ספר תהילים לפי הסדר. קודם כל יש המון מזמורים בתהילים שאף פעם לא למדתי ואני לא יודע מה הם אומרים. יש מזמורים שאני יודע מה הם אומרים ואני קשה לי איתם. סתם בדיוק דיברתי על זה, האמת, עם אבא שלי השבת, על מזמור מקסים שאני לא יכול ללמד, כי כשהוא מתאר, יש פה קטע שאני מאוד אוהב, שזה הקטע של כן ייתן לי ידידו שינה. מה הדבר שהקדוש ברוך הוא, איזה גמול הוא נותן לי ידידו? לא להיות משקים קום לשווא ומאחר שינה לשווא ואוכל לחם העצבים, אלא שינה. אבל אז יש עוד גמול אחד, אתם החרוצים שלא בוטחים באשם, אתם שווא משקימים בבוקר כדי לצאת מוקדם לעבודה, להרוויח מאחרי שבת, ובין לבין מה שאתם אוכלים הוא כמו הכללה של אדם הראשון, בעיצבון תאכלנה, כן, אוכלי לחם העצבים, אבל לידידו ייתן הקדוש ברוך הוא שינה. אבל אז, מה? שינה? כנראה שזה המשמעות של זה, למרות שזה באלף. נכון. הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן, כחיצים ביד גיבור כן בני הנעורים. אשרי הגבר אשר מילא אשפתו מהם, לא יבושו, כי ידברו את אויבים בשער. עכשיו יש תמונה שאומרת, אם אתה מוליד הרבה ילדים שאתה צעיר, זה כמו אשפת חיצים. ואת הבנים האלה, אתה יכול לראות באויבים כמו חיצים, והם ידברו אויבים בשער. עכשיו, התמונה הזאת היא, שהיא תמונה לגמרי חיובית במובן מקראי, אני לא מסוגל לשאת אותה. כי אני אומר, כשאתה יורך חיצים, חלק מהחיצים אתה אחרי זה יכול ללקט מתוך, מתוך גופות האויבים, לא יודע לקרוא לזה, חלק מהחיצים נפגמים, נשברים, לא חוזרים, והתמונה הזאת היא שבו הבנים הם הנשק שאתה, אני מבין מה המזמור רוצה להגיד, אבל אני אומר, יש מזמורים שפשוט, אני לא יכול ללמד, כאילו, מה? יש דברים שאני מתפעם מהם כבר שנים נגיד, ואולי נלמד את זה השנה, כאילו שנים אמרתי את זה בלי שזה ימלא אותי בכלום, ופתאום כשקראתי את התמונה, בוני ירושלים אדוני, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור אליו ומחבש לעצמותם. אומר, רגע, מה זה המזמור הזה? זה מזמור של שיבת ציון. והם מהללים את השם בוני ירושלים, מכנס נדחי ישראל, ואז הם נותנים כאן מין דימוי. אמנם בריאים היינו בגופנו, אבל היינו שבורי לב. והשם ברפואה הזאת שהוא ריפא אותנו, בגאולה הזאת שהוא גאל אותנו, את ליבנו השבור ריפא פה, וזה תמונה יפה, וזה חלק מגודלו הכללי של הקדוש ברוך הוא, שהמזמור הזה אומר. מצד שני, מזמורים שיש שם שורות שאני כאילו אומר, וואי, כמו, יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. עכשיו, זה לא סרקסטי, כן? זה לא מתאר בלגלוג מישהו שרוממות אל בגרונו וחרב פיפיות בידו, לא, זה מתאר את חסידיו של הקדוש ברוך הוא,
שהם מרוממים את האל בגרונה, והם חרב פיפיות, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. עכשיו, בשנים שונות, פתאום השורה הזאת יכולה לקבל משמעות אחרת. נגיד, היא הייתה הרבה יותר קשה לי בעבר ממה שהשנה. פתאום כשקראתי אותה השנה, אמרתי, זה הרבה יותר קל לתמוע על חסידיו של השם שיוצאים לפעולות כאלה ברוממות אל בגרונם, כשהאויבים שלך, לתחושתך, הם לא בשנאה תאומית כלפיך. פתאום השנה כל מיני פרשיות מהתנך קיבלו צליל חדש. אז הבחירה שלי את המזמורים, אני אשתדל שהיא תהיה כזו, קודם כל שאני אנסה ללמד רק מזמורים שאני יכול לומר אותם בשמחה, או אולי בצער, אבל שהלב שלי נמצא בתוך המזמור. כי קשה ללמד, במיוחד בתפילות, תפילות כאלה שאתה, שקשה לך איתם, או אולי כשנדבר על התלונות, אולי אני כן אדבר על זה. ואני אשתדל לדבר, ללכת פחות או יותר עם איזושהי זיקה ללוח השנה. לא ממש ולא לגמרי, אבל אנחנו נתחיל ממזמור כף זין בתהילים, מכיוון שמזמור כף זין בתהילים במנהג האשכנזי שייך באופן מיוחד אל, וגם עם מדרשי חז"ל כבר שייך באופן מיוחד אל ראש השנה ויום כיפור, ואז אל חודש אלול, ואז אל סוכות, עד הושענא רבה, עוד איפה שלא יהיה שממשיכים לומר אותו במנהגים השונים. אנחנו נדבר על מזמורים מבית מגימ' שנחשבים כשיר של יום של סוכות, סמוך לחנוכה, בטח נדבר על שיר חנוכת הבית. עכשיו, זה לא קשור לחנוכה, כן? זה אני מקווה ברור לכם. זה ברור כמעט לכל אחד מאלה שפרשו את המזמור, סליחה, למעט הבן איש חי, שמציע שאת הפסוק מזמור שיר חנוכת הבית הוסיפו בני חשמונאי. זה די מפתיע, ההצעה הזאת שלו, אבל בגדול, כולם מניחים שזה לא קשור לחנוכה. עכשיו, העובדה שאני אדבר על מזמורים שקשורים ללוח השנה ולתפילה, תציב את השיעורים במין מתח מיוחד. כי אין קשר בדרך כלל בין הפשט של המזמור לבין המקום שלו בתפילה. מי שתקנו את עולם המנהגים של בית הכנסת, לרוב לא היו פשטנים ולא התעניינו במיוחד בפשט, וצריך להגיד שהפשט הוא סוג של לימוד פריבילגי קצת, כלומר בעולם של שלווה ונחת אפשר להתחיל לדון בשאלה איך הטקסט אמור היה להיקרא בהם על ידי אנשים אחרים בזמן אחר, במקום לדבר על מה אנחנו מוצאים בתוך הטקסט. אז המנהגי התפילה לא תוקנו בדרך כלל על פי הפשט, כן? נזכיר, הזכרנו את מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. למה נוהגים להגיד אותו בחנוכה? כתוב חנוכה, זה הסיבה. לא משנה מה התוכן של המזמור בעצם, אבל הכותרת היא מזמור של חנוכת הבית לדוד, ולא צריך להסביר איך זה קשור לחנוכה. אז יש כל מיני הסברים. עכשיו, כשאנחנו נלמד אותו לפי הפשט, אז בעצם החשש שלי הוא שבשלב הראשון אנחנו נבין את התפילה בצורה עמוקה ויפה, אבל אז עלול להיווצר איזשהו דיסוננס ביחס לשימוש בה, יחסית למנהג המקובל. עכשיו, מה שאני אשתדל לעשות, כשאני אוכל, זה לדבר על השאלה אחרי שנדבר על הפשט של המזמור, בלי לכבול את עצמנו למשמעות שלו בתוך לוח התפילה, ננסה לחזור עם המשמעות הפשוטה של הטקסט אל המקום שלו בתפילה, ולדבר קצת על השאלה מה אפשר לעשות עם זה. למשל, כשנדבר על שיר חנוכת הבית, הלב של המזמור, להבנתי, אנחנו נעמיק בזה הרבה יותר, הוא הבעיה האיומה של השחצנות. האדם שמאמין שכוחו ועוצם ידו, ולכן הלב של המזמור הוא, ואני אמרתי ושלווי, בא למות לעולם. זה מה שחשבתי כשהייתי בשלווה, וכל ההתרסקות של המזמור היא תוצאה של האמירה הטיפשית הזו, שבמקום להגיד, אתה בשלוותך כי השם ימינך וכל זה, אתה אומר, בא למות לעולם. וכשאתה חושב על זה במושגים של המקום שחנוכה תופסת בתוך התרבות הציונית למשל, והחיבור של המזמור הזה לחנוכה שאומר אל תשכח ביום שבו הבית נחנך שהיסודות שעליו הם עומדים הם הביטחון בהשם, פתאום אתה אומר מאוד קל לי להבין מה אני אמור לחשוב, מה אני יכול לחשוב עליו כשאני אומר אותו בחנוכה. כי ואני אמרתי בשלווי
לתחושתי אין אקטואלי ממנו, יחסית לנס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, וכל מיני אמירות אחרות. אז אני אנסה ללמוד, אבל זה יהיה לי חשוב להדגיש, שמה שנלמד לפי הפשט הוא פשט, ומחשבות אחרות על מה אפשר להוציא מן הפשט, הן כבר יותר סובייקטיביות. טוב, יש עוד המון המון דברים שצריך לדבר עליהם, אבל אנחנו לא נדבר עליהם היום בנפרד, וגם אני לא מתכוון לעשות, לפחות לא בתחילת השנה, מבוא. צריך לעשות מבוא לטילים, אבל אני חושב שבשביל של, קודם כל אין דבר יותר מדכא מללמוד מבוא בתחילת שנה. למבוא יש בעיה עמוקה. כשאתה צריך אותו, אתה לא מבין למה אתה צריך אותו, כי אין לך מושג למה, השאלה אם ספר תהילים באמת מתחלק לחמישה ספרים, או לא באמת מתחלק לחמישה ספרים, למה היא דרמטית? למה השאלה כמה מזמורים יש בתהילים היא דרמטית? זה הכל נראה כמו דקדוקי עניות. מתי ספר תהילים נכתב? למה זה כל כך דרמטי? איפה המזמורים לדוד מפוזרים בספר? האם הם מפוזרים באופן אקראי או מקובצים באזורים מסוים? ומצד שני, כשאתה, אם אתה לומד בלי מבוא, בשלב מסוים, אתה מניח הנחות בעייתיות. וחושב שאתה יודע, למרות שאתה לא יודע באמת. אז נראה לי שמבין האפשרויות, אני אשלים את המשפט רק, הדרך הטובה היא או לפזר את המבוא בין מזמורים, וכל פעם שלומדים מזמור, לקחת שאלה מבואית שהמזמור הזה יכול לעורר ולדון בה, או בכל מקרה לדחות את המזמור לזמן חורף, ואז בזמן אלו ללמוד תורה. וחוץ מזה שבמילה קיליתי כבר איזה חצי שעה מזמנכם על דברי מבוא. השאלה, כמה מזמורים יש בתהילים? היא שאלה שבמבט ראשון היא לא חשובה. מה זה חשוב? איך? אבל כשנקרא את מזמור כ"ז, אנחנו נראה שאחת השאלות שהכי הטרידו בתקופה מסוימת חוקרים, היא האם זה מזמור אחד או שניים. זו דוגמה של שאלה שהמשמעות שלה תעלה לנו ממש ברגע שנתחיל לעבוד ברצינות על המזמור. השאלה של מתי מזמורים נכתבים היא שאלה דרמטית. כי כשאני מנסה לחשוב מה המזמור יכול לומר, הרבה פעמים השאלה על איזה רקע הוא מונח. האם הוא מונח על רקע של, אני לא יודע מה, נפילת יושיהו לפני פרעה נכו, או תפילת הודעיה של חזקיהו, או שזה חייב להיות משהו שנמצא בביוגרפיה של דוד, או אלה שאלות טובות, האם יש דברים לפני דוד? האם יכול להיות שנמצא טקסט שיתאר רואה ישראל האזינה נוהג כצון יוסף לפני אפרים ובנימין ומנשה עוררה גבורתך, מזמור פן. רואה ישראל הוא נוהג כצון יוסף, ומי השבטים שהוא צריך להושיע? אפרים ובנימין ומנשה. מה ההיגיון בזה בכלל? אוקיי, אפרים, בנימין, מנשה, אני מבין, כי הם כולם בני רחל, אבל הוא קורא להם יוסף. מי שיסתכל בספר שמואל יגלה שבנימין נקרא יוסף. מתי אבל היה מזמור שבו התפללו על גורלם של שלושת השבטים האלה? דווקא. קשה לדמיין את זה בתור מזמור של תקופת המלוכה לפחות אחרי שאול. כי אגב גם בימי שאול אפשר לדבר, אבל בוודאי קשה לדמיין על זה בימי פילוג המלוכה. כן, שאפרים, בנימין ומנשה זה ממלכות שונות. איזה צרה יכולה לבוא דווקא אליהם? האם צריך לחשוב שהמזמור הזה הוא מזמור על נפילת שאול? תהינה ידך על איש ימיניך ועל בן אדם ממצת לך, האם איש ימיניך אולי זה רומז לשאול המלך שנפל? אפשר לחשוב פה כל מיני מחשבות, אבל זה תלוי בשאלה מתי זה נכתב. טוב, בקיצור, אני רואה שאני עלול להפוך את השיעור הזה למבוא גמור, ורק אני רוצה לומר שלכל השאלות האלה יש חשיבות. אז טוב, בואו נתחיל. המזמור. לדוד, אדוני אורי וישעי, ממי ירא? אדוני מעוז חיי, ממי יפחד? בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי, המה חשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא ירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו ביום רע, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני.
ואתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי, והזבחה ואוהלו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה לאדוני. שמה אדוני כולי אקרא, וחונני וענני. לך אמר ליבי בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי היית. אל תתשני ואל תעזבני אלוהי אישי. כי אביבי מי עזבוני, ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור למען שורריי. אל תתנני בנפש צריי, כי קמו בי עדי שקר ויפה החמאס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני, חזק וימס ליבך, וקווה אל אדוני. זה מזמור, הוא לא מזמור, ארוך בצורה יוצאת דופן, העברית שיש בו יחסית לא קשה מאוד, ובכל זאת יש לא מעט דברים שצריך לעבוד עליהם במזמור. בואו נתחיל אולי מרגע אחד של מחשבה שמושלכת אליכם. קראתי את המזמור עכשיו, אני גם אציג אותו בשלמותו לפניכם. אני מקווה שהוא מספיק קרי אפילו ככה. קחו דקה ותנסו לחשוב בהנחה. זאת רק הנחה, לא חייבים להניח אותה, אבל לצורך העניין, בהנחה שהמזמור הזה מתחלק לשני חלקים. מהי החלוקה? ולמה? נדמה לי שההצעה שזכתה להכי הרבה פופולריות פה, וגם בכלל היא מאוד מאוד מקובלת אצל חוקרי המזמור, היא ההצעה שמחלקת את המזמור לשני חלקים קרובים בגודלם, פסוקים א' עד ו' ופסוקים ז' עד י' ד'. וזה לא צריך כל כך להפתיע אם זה נכון, כי כמו שאנחנו מכירים משירים עד היום, יש לבתים שלהם נטייה להיות קרובים בגודלם. זה הרבה פעמים גם קשור להיבט של הניגון, שאנחנו לא יודעים עליו כלום, אפס גמור כמעט, אבל אם יש בשיר בתים הרבה מאוד פעמים, מה שמייצר את התנועה של הבתים הוא החזרה של הניגון, והחזרה של הניגון הרבה פעמים מחייבת או לפחות מעודדת סוג של שקילות גם בתוך המשפטים וגם בתוך היחידות עצמם. ועוד אני אדבר בהמשך על שיטתו, לא היום, כן, אבל על שיטתו של מורי היקר הרב אלחנן סמט, שלמדתי אצלו הרבה מאוד ממה שלמדתי בתהילים למדתי אצלו, ואני חושב שעד היום לפחות באופן שאני לומד תהילים הוא השפיע עליי יותר מכל אחד אחר. ואצלו מזמורי תהילים לרוב מתחלקים לשתי מחציות שוות בגודלן עד הרמה של מספר המילים. נראה כמה דוגמאות לזה, שפשוט שני בתים לכל בית בדיוק אותו מספר מילים, או יותר משני בתים. לפעמים זה מתחלק לארבע, לאף בית אין את אותו מספר מילים, אבל איך שלא תחלק את ארבעת הבתים, זה יתחלק למחציות שוות. נגיד, אם זה, תחשוב על זה כמבנה קיאסטי, אז בית א' ובית ד' יהיו שווים לבית ב' ובית ג', ואם תיקח את זה למחציות, אז בית א' וב' יהיו שווים לג' וד', למרות שכל אחד מהארבע שונה בגודלו. כל מיני עבודות מאוד מאוד מעניינות, אבל גם אם לא נפליג עד לשם, זה הגיוני מאוד שהשיר יתחלק למחציות דומות. המנגינה של שתי המחציות שונה לגמרי, וקל להרגיש את זה. אם המזמור היה נגמר בפסוק ו' השירה והזמרה להשם, זה היה סיום הגיוני למזמור, שמה עניינו העיקרי? מה? תשמור תודה, אני לא הזדהית עם זה, אבל מזמור אמונה יותר. כי זה נכון שהוא אומר בסוף השירה והזמרה להשם, אבל התשתית של המזמור, מאיפה בכלל כל האויבים צצים בחלק הראשון? מה עניינם? למה אנחנו שומעים על אויבים בחלק הראשון? התפקיד של האויבים מהו? בוא ננסח את זה יותר מדויק עכשיו. לא לחזק, אלא להוכיח או לבטא, להמחיש את האמונה שלו באשם. נכון, זה התפקיד של האויבים בחלק הראשון. כלומר, השיר הזה הוא שיר של הבוטח באשם חסד יסובבנו. מי שהוא בביטחון גמור באשם, אין לו מה לראה משום דבר. החלק השני הוא בוודאי לא שיר לימודי על מעלת הביטחון באשם,
כי החוויה שעולה אפילו בלי שקראנו, שמה אדוני קולי אקרא וכונני וענני, לך אמר לי בי בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תת מעפבדך, עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני לו אישי, אל תתנני ונפש צרי, כי קמו בידי שקר ויפה החמאס. זה לא מנגינה של הביטחון בהשם. זאת, מה המנגינה העיקרית? לא רק לפי איך שאני קראתי, אני חושב שזה גם המילים. תחינה יותר, נכון? כי הוא זולך לכיוון הזה. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא באימה גדולה ובצרה גדולה. האויבים פה לא ממחישים את הביטחון שלו בהשם. האויבים שלו מאיימים עליו. הוא מתפלל שהשם יעזור לו. אז יש למזמור הזה שני חלקים, ואחרי שנקרא את המזמור, פסוק אחרי פסוק, אנחנו נצטרך לשאול את עצמנו מה ההיגיון בשני החלקים האלה, מה ההיגיון בתנועה הרוחנית שיש בתוכם. והאם זה בכלל שני חלקים? כי הדבר הזה נידון רבות וארוכות, וניגע בזה. אז בואו נתחיל עכשיו לקרוא מילה אחר מילה, אחרי שיותר ברור לנו בגדול מה הנושאים הכלליים של המזמור, וכנראה איך הוא מתחלק. לדוד, את המילה לדוד אני מניח בצד, כרגע אני לא עושה איתה שום דבר. כי מהי המילה לדוד? מה? כן, מי כתב אותה? או אפשרות אחרת, לכבודו של מי זה נכתב, או משהו שכזה. אבל המילה לדוד היא כותרת. זאת כותרת קצרה במיוחד. לא במיוחד, זאת כותרת קצרה, יש מזמורים עם כותרות ארוכות יותר, שמתארות את סוג התפילה. מזמור לדוד, כן? יש כותרות שמתארות את נסיבות, בברוכו מפני אבשלום בנו, ביותו במערה, כאלה. אבל אם תנסו לחשוב על כל שיר כמעט שאתם רואים עד היום, אתם תמצאו שבלמעלה כתובים נתונים כאלה, פחות או יותר. תפתחו בזמירון, אז אתם תראו כותרת, אתם תראו למי השיר מיוחס, ויכול להיות שאתם תראו כיתוב של משהו שאומר באיזה מקם שרים אותו, לא יודע מה. בעולם של פעם, אני אגיד בסוגריים, זה דבר נורא מפתיע, היו הרבה יותר טקסטים ממנגינות. אנחנו עד היום רואים את זה, שלהרבה מאוד מנגינות שונות, הרבה מאוד טקסטים שונים, יש את המנגינה. כי אנשים ידעו לכתוב טקסטים, ידעו להעביר טקסטים, אבל התווים מתפתחים הרבה יותר מאוחר, והרבה יותר קשה להעביר ידע של מנגינות, מאשר ידע של מילים. טוב, אז זאת כותרת, אנחנו נדבר על כותרות בהזדמנות אחרת, כשתהיה כותרת עם הרבה יותר בשר ומורכבות, אבל ככלל, את הכותרת מניחים בצד. באיזה מובן מניחים בצד? במובן שהיא לא חלק מהמזמור. יכול להיות שאחרי שהבנת את המזמור, אתה תשאל את עצמך, בהנחה שדוד חיבר את המזמור, או שהמזמור הזה חובר לכבודו של דוד. מה? איך זה פוגש את הדמות של דוד? ואז אולי יהיה על מה לדבר. אבל לפני הכל, כמו שכשאני מנתח כל שיר שכתב מישהו, אני מנתח את השיר בפני עצמו, ולאו דווקא שואל, רגע, דתי, הוא חילוני, הוא שמאלני, הוא ימני, כאילו אני מנסה להבין קודם מה כתוב פה. ואם אני לא אוהב את השיר, זה לא משנה אם אני אוהב את הבן אדם או לא. לא. יש מזמורים יתומים בספר תהילים, ולמשל שני המזמורים הראשונים של הספר הם מזמורים יתומים. זה מאוד חריג יחסית לספרים הראשונים של תהילים, והופך להיות רווח, מה? זהו, הופך להיות רווח בספרים המאוחרים של תהילים. כלומר, ספרים ראשון, שני, שלישי, נדירים המזמורים היתומים, וברביעי חמישי הם רווחים. למה? שאלות לשיעורים אחרים. טוב, אז הנה המזמור עצמו. אדוני, אורי ואישי, ממי ירא? אדוני, מעוז חיי, ממי יפחד? יש פה תקבולת. אנחנו לא נאריך על תקבולות היום גם, כי דיברנו הרבה מאוד על עניינים של מבוא, אבל תקבולת. אז אני אומר, לא נאריך הרבה על מה זה תקבולות היום, אני כן אציין, בדיוק שאחד המאפיינים הסגנוניים הרווחים בשירה המקראית כולה, זה שיש צלעות שיש להם דמיון בתוכן של מה שנאמר בהם, ודמיון הרבה פעמים במקצב גם. אדוני אורי ואישי ממי ירא, אדוני מעוז חיי ממי יפחד. וזה אחד מהמאפיינים של השירה, שהיא אוהבת מקצב פנימי. עכשיו, שאלה שאני כן אתעכב עליה, נוגעת, אבל לא הרבה, שוב, רק קצת, נוגעת למה אני עושה עם עולם הכפילויות. הכפילות מתקיימת פה גם
בתוך צמדי מילים וגם בתוך צמדי פסוקיות. למשל, אדוני אורי ואישי. מה אני עושה עם אורי ואישי? וגם, מה אני עושה עם כל ההצהרה? אדוני אורי ואישי ממהירה מול ההצהרה, אדוני מעוז חיי ממי יפחד. בגדול, יש שתי גישות מרכזיות וגיווני ביניים. גישה מרכזית אחת, נתאר אותה כגישה של הרבה מפשטני ימי הביניים, מדברת על דרך צחות וקפה לעניין במילים שונות וכדומה, והיא באה ואומרת, מה ההבדל בין אדוני אורי ואישי ממי יירא לבין אדוני מעוז חיי ממי יפחד? אין הבדל בגדול. זה בא להגיד את אותו הדבר, וזה המאפיין של השירה המקראית, שהיא אוהבת, האזינו השמיים והדבר, ותשמע ארץ עם רייפי, יערוף קמתה לקחית, תזל קמתה למרתי. לעומת זאת, אם נלך אל עולם הדרש, הם יבואו ויגידו, למה יערוף כמטר, יזל קטל, למה דיברתי, למה אמרתי, למה אזינו, למה ותשמע, וינסו להעניק משמעות לכל פרט ופרט. כלומר, גישה אחת אומרת, דרכה של השירה המקראית הוא לכפול. גישה אחת אומרת, אין שום מילה מיותרת, וכל מילה ששונה מראותה, כל פסוקית ששונה מראותה, באה להוסיף משהו על מה שנאמר. בוא ניקח את הצימוד אדוני אורי ואישי לרגע. אם אני עובד לפי הגישה הראשונה, אני אגיד, מה המשמעות שאני אומר שהשם הוא אורי, האור שלי? מה אני מתכוון להגיד? אתה אומר משהו מנחה אותי, כמו שאור מנחה. יכול להיות, אבל שים לב שהוא מתאר אותו בתור אורי ואישי. מה? המילה אור יש לה הרבה משמעויות, אבל היא יכולה להיות גם ביטחון, יותר מביטחון, היא יכולה להיות גם ישועה. היא יכולה להיות ישועה. לא רק, כל מיני כי ישב בחושך אדוני אור לי, כי הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. כן, האור הוא הישועה. אז לא, זה הגישה הראשונה. הגישה הראשונה בעצם אומרת אורי ואישי, ולא בא להגיד שתי היבטים שונים בקשר ביני לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא גם אורי וגם אישי. זה בא להגיד דבר אחד שמגולם בשתי המילים. לעומת זאת הגישה השנייה תאמר, יש בחינה מסוימת שהיא אורי ובחינה מסוימת שהיא אישי. אמר אורי כי הוא רצה להביע את זה שהשם הוא המדריך אותי, ואישי בא להגיד שאם אני הולך בדרך שהוא מדריך אותי נגיד, אז הוא יציל אותי. עכשיו, יש פיתוי מסוים בדרך השנייה, כי אנחנו עובדים עם טקסטים לאט, בזכוכית מגדלת, ונותנים משמעות גדולה לכל מילה. אני מעדיף את האפשרות הראשונה באופן אישי. נסביר למה. העיקרון שאני חושב עליו הוא העיקרון של דיברה התורה כלשון בני אדם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אני ארצה עכשיו לטעון על טענה מסוימת שמציגים מולי שהיא טענה שקרית, אני אגיד שקר. ואם אני רוצה להיות יותר נחרץ, אז אני אגיד שקר וחזב. עכשיו, למה אמרתי שקר וחזב? מה יש בשקר שאין בו בכזב, ומה יש בו בכזב שאין בו בשקר? לא יודע, אז זה לא עניין אותי בכלל. פשוט להגיד שקר משוקרן היה נשמע קצת פחות פואטי. בסדר? אבל בעצם רציתי להגיד את זה. זה היה רעיון מבריק ויפה. לא התכוונתי, כי רציתי להגיד פשוט שזה היה ממש אחלה רעיון. בצער רב וביגון קודר. למה בצער רב וביגון קודר? מה ההבדל בין הצער לבין היגון? לא יודע, זה לא כל כך חשוב. אני רוצה לומר לפי אמירה הזאת את אותו דבר במילים שונות כדי לחזק את זה. זה מאוד מקובל בשפה. מה? לא. זה מאוד מקובל בכלל בשפות אנושיות. שכשאתה רוצה לחזק רעיון, אתה אומר אותו באמצעות כמה מילים שחוזרות זו על זו. למשל, בואו ניתן לכם דוגמה קיצונית. בני ישראל במצרים מתרבים.
מה זה מתרבים? ויפרו וירבו מאוד. כך אומר לנו ספר בראשית, סוף פרשת ויגש. אבל אז הפסוק בשמות חוזר אל הפסוק ההוא ואומר לנו, תדעים מה קרה שם במצרים? ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו, במאוד מאוד. עכשיו תראו מה קורה. ויפרו וירבו מאוד. זוכרים? זה בראשית. ויפרו וירבו מאוד. אז ובני ישראל פרו, זה כמו ויפרו. וישרצו, לזה אין מקבילה. וירבו ויעצמו. במאוד מאוד, למעשה הייתי צריך לעשות הפוך. במאוד מאוד. כלומר, לקחו את המילים של בראשית והכפילו אותם. עכשיו, האם הם אמרו וישרצו כדי להגיד שהם היו כמו שרצים שמולידים כמויות כמו בלידה שיש בה? אני לא חושב. אני חושב שמה שהם התכוונו להגיד זה שהם ממש, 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 ממש התרבו, ולא רק ממש התרבו. אתם מכירים את אלה שאומרים, כאילו זה נשמע לך הגיוני שמשפחה יורדת למצרים ותוך כמה מאות שנים היא הופכת להיות מיליונים? מה התשובה המקראית לזה? לא, זה בכלל לא נשמע הגיוני. זאת הטענה של הטקסט, שהם מתרבים בצורה לא הגיונית. עכשיו, יש לנחמה ליבוביץ' עיון פנומנלי שבו היא מראה איך המת... כן, ואז יש כאלה שם 12, כי הם ברבים, פרו, זה שתיים, ואז... שהיא מראה שמתרגמים לא אוהבים לחזור על אותם מילה כל כך הרבה פעמים, אז הם מקצרים את הפסוק הזה, אבל הפסוק רצה להגיד ממש, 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 התרבו. עכשיו, אנחנו מסתכלים, בואו ניתן דוגמה מאוד מפורסמת לכפילות הזאת. יש מדרש מפורסם, דהיינו מדרש שרשי מביא, על אברהם שעומד לפני אנשי קריית ארבע, היא חברון, והוא רוצה לרכוש מהם אחוזת קבר. הוא מציג את עצמו בביטוי הבא: גר ותושב אנוכי עמכם. באים חז"ל, רגע, למה גר ותושב? הוא רוצה לומר להם שני דברים. אם אתם מוכנים למכור לי, הרי אני כגר וקונה, ואם לא, הרי אני תושב ולוקח בכוח. עכשיו, אני מקווה שלא שיבשתי מדי את המדרש. עכשיו, מי שקורא את הטקסט הזה אומר, זה מה שהוא אומר להם, אם לא תתנו אני לוקח בכוח? מה? כי זה קשה לדמיין שהוא אומר דבר כזה, זה לא מתחבר לשום אלמנט בדברים שהוא אומר בסיפור. והרבה יותר פשוט לומר, בכלל המילה תושב לאו דווקא מסמנת בעברית המקראית את המעמד החזק והחשוב שהוא בעלי הארץ, אלא בדיוק הפוך. והארץ לא תימחר לצמיתות, כי לי כל הארץ, כי גרים ותושבים אתם ממדי. גם פה אגב אפשר לדרוש, אם תקיימו את המצוות, אם לא תקיימו את המצוות הרי אתם כגרים וגולים מן הארץ, אם תקיימו הרי אתם כתושבים. לא, מה אברהם מתכוון לומר כשאומר גר ותושב אנוכי עמכם? מה? כלומר, הוא מתכוון להגיד נווד שבנוודים אני. מה הם אומרים לו מיד בבהלה על הדיבור הזה שהוא מתאר בו את עצמו? גר ותושב אנוכי עמכם, חס וחלילה, אלא נשיא אלוהים אתה בתוכנו, מה גר ותושב אנוכי עמכם? לא, לא, לא גר ותושב עמנו, אלא נשיא אלוהים בתוכנו. אני לא הייתי אומר את זה, ואני אסביר באמצעות התייחסות לדברים של מורי ורי היקר יוני גרוסמן. שאלו את יוני גרוסמן, הוא יגיד, תקשיבו, הבעיה של יושי זה שהוא שייך לדור הקודם של הפשטנים. אלה שהאמינו שאפשר להגיד את אותו רעיון במילים שונות. היום הקריאה הרגישה שבה מחזיקים, אפילו לא, אם לא נלך לקריאות מאוד מאוד מתקדמות, אפילו אם נלך לקריאות ספרותיות צמודות כאלה, מניחות שאי אפשר לומר את אותו דבר במילים שונות, שכל מילה מעוררת אסוציאציות אחרות וקונוטציות שונות ומחשבות שונות, ודי ששינית המילה כדי לשנות את המשמעות. עכשיו, אני מסכים עם מה שהוא אומר, אבל אני גם לא מסכים איתו, ואני אנסה רגע להסביר במה אני מתכוון. נתחיל קודם כל במה שאני מסכים. כשאמרת אורי, עולה אסוציאציה שמציירת את השם כאור. אין מה לעשות, גם אם אמרת אישי אחר כך. כשאתה מתאר את השם כמושיע בתמונה של אור, זה עושה משהו. זה ידהד לאופן שבו אתה קורא את המזמור.
הצד השני של הדברים שבו אני לא מסכים, זה שאני חושב שהם מדי מגזימים בטענה הזאת, שאי אפשר לומר את אותו דבר בדיוק במילים שונות. זה נכון, אבל זה רק בפיינטיונינג הקטן מאוד של ה... כשאתה מסתכל במיקרוסקופ. אני אתן לכם את הראיה הכי טובה. לא יודע אם יצא למישהו מכם, לא יודע, נגיד, לשוחח על ספרות הקודש המפורסמת, הארי פוטר, עם חבר שקרא את זה בשפה אחרת. עכשיו, מדי פעם יש שיחה מעניינת על איך תרגמו דברים מסוימים, למשל חייזל כאלה ש... סמהדרין, הברקות יהודיות מקסימות כאלה. אבל רוב הזמן, איזה קטע נורא מוזר, אתם ממש ממש תסכימו על הטקסט, כאילו עד הרמה של, אם יהיה לכם ויכוח על האפיון של דמות מסוימת או מעשה מסוים, או, זה יהיה לא תוצאה של טקסט מול תרגום בדרך כלל, אלא תוצאה של האופן שבו אתם תופסים את הדמות. כי בפועל יכול להיות שאחרי כמה שנים כבר לא תזכרו אם קראתם את זה במקור בעברית או באנגלית, אם אתם שולטים בשתי השפות טוב. כלומר, אפשר לתרגם את זה, ואתה לא תגיד, מעניין, זאת יצירה שמזכירה לי יצירה שפעם קראתי. אתה תגיד, היי, זה אותו ספר בשפה אחרת. אני מזהה את זה, קראתי שתי שורות ואני כבר מזהה. איך אתה מזהה? זה מילים אחרות לגמרי, הן מעוררות אסוציאציות אחרות. בסוף, אם אנחנו מדברים על האמת, האמת היא, שהרוב לא משתנה בחילופי המילים, רק איזה שהם הקשרים עדינים. ולכן, האם יש טעם לשים לב לאור ולישועה ולצלילים? כן, בוודאי. אני אתן לכם דוגמה מהפסוק הזה. אדוני אורי, ממי עירה? ברור שזה אמור להדהד, נכון? אורי ועירה. כמו שהוא השתמש בתיאור של האויבים שלו בהמשך, בפסוק י' והוא יגיד, הוא קורא שם לאויבים במילה נורא מוזרה, הוא קורא להם שורריי. זאת אומרת, מה זה שורריי? זה כמו צורריי, אבל משורש שור שהוא לראות, אבל ברור שזה הונחני באורח משור למען שורריי. זה אמור להדהד. אז נגיע לזה. טוב, אני רואה שהשעה כבר היא כזאת שאני צריך לנוע לכיוון של לסיים, אז מה אומר בעצם הפסוק הראשון, ובזה נסיים, אני ממש אנסה להציג את זה, הוא מצהיר הצהרה. הוא אומר, אדוני אורי ואישי, וכיוון שאדוני אורי ואישי, אני לא מפחד מאף אחד. אבל להגיד, אני לא מפחד מאף אחד, זה קטן עליו. כי זה רק משפט עם סימן קריאה. הוא מעדיף להשתמש בטכניקה יותר חזקה מסימן קריאה, וזה סימן שאלה. כי שאלה רטורית, יש לה כוח יותר גדול. כאילו כשבן אדם אומר, אני לא מושחת, אני לא מושחת, זה חזק. אני אומר, אני מושחת, אני מושחת, זה הרבה יותר חזק. אלא אם כן, כמובן, אתה חושב שהוא מושחת, ואז אתה אומר לו, כן? אבל שאלה רטורית בעצם, מה שהיא עושה, היא מפעילה את השומע להסכים איתך. כן? אתם יודעים, מראיינים מכירים את הטכניקה הזאת. אדוני השר, איך אתה מסביר את המחדל היום שהממשלה שאתה שותף בה מובילה בו את העם? עכשיו, אם הוא מוכן לאתר לשאלה הזאת, הוא כבר נמצא בתחתית, נכון? אין לו שום דרך. הוא חייב לסרב לענות על השאלה הזאת, כי השאלה כבר הופכת אותך להיות מסוים. קיצור, אז, אדוני אורי ואישי, ממירה, הוא מתכוון להגיד, בעצם אני לא ירא מאף אחד. אדוני, מעוז חיי, עם השם הוא המבצר שעליו אני בונה את חיי, או המבצר שחיי בנויים עליו, ממי יפחד? אני לא מפחד מכלום. ואז בואו נסיים בשאלה, מה תפקידם של פסוקים ב' ג', בקרוב עליי מרעים, צרי ואויבי לי, הם הקשנו ונפלו, אם תרצו. כלומר, בהתחלה הוא אומר, ממי ירא, ממי יפחד, ומה אתה עלול לחשוב בטעות? שהוא לא מפחד ממה? וזה אתה תהיה צודק. תגיד, הוא לא מפחד מחמישה שיקומו עליו. הוא לא מפחד מידי שקר, הוא לא מפחד. לא, הוא אומר, אתה יודעים מה זה, אין לו מפחד. אלף טילים יורים לי על הראש, לא מפחד. אני בוטח בקדוש ברוך הוא, צבא בא להרוג אותי, קטן עליי, השם איתי. כלומר, הוא רוצה להגיד, בכלל הוא נותן לנו כלל, והכלל הוא, אני בוטח בהשם, לא מפחד, ואז פרטים, בואו תראו עד כמה הביטחון שלי מגיע רחוק, אפילו אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. טוב, בעזרת השם, שבוע הבא נלמד עוד לפחות שני פסוקים, אל תדאגו, לא? נתקדם בקצב יותר מהיר, ואולי אפילו נסיים חצי מהמזמור.